תגידי לי, מה הקטע שלך? למה את מפריע לי לביים? מה עשיתי? מה עשית? מה עשית? את יפה מדי. מה שעשית? ואת מתוקה מדי. וכל היום אני רק מחכה שהצילומים יסתיימו בשביל שאני אוכל לאכול אותך מלמטה ומלמעלה ומהצדדים. אז הגיע הרגע, בתאבון. אתה יכול להתחיל מלמטה. כאן, עכשיו. אוי, שי, שי. שי, שי, ילדה לי, אני איזה אישה מאנגליה, אני חייב לעלות. איזו ערה? מה קורה? How is called England treating you? מה? צוחק, בטח שצוחק. מה? אז מה, חזרתם? איזה יופי. אז מה? כן, בטח. ארוחת ערב. מגניב. אז אני מגיע עוד איזה דקותיים ונשיקות על שתי הלחיים. נשיקותיי. איזה האישה והילדיים, הם חזרו מאנגליה, אני חייב לרוץ, אני אדבר איתך אחר כך, טוב? נדבר לך, אתה לא חייב. מה אתה נראה כזה מבואס? היה כיף. נלחץ ידיים? שוש נלחץ ידיים, מה עובר עלייך? מה? תקשיבי לי, זה היה השבוע הכי טוב של החיים שלי, באמת. ועדיף שהסרט יסתיים לפני שאני אעשה בלגנים, אוקיי? אז אני אדבר עם זוהרה. אני יכול לחגוג לנו קצת ולעשות סרטים. באמת רציתי לחגוג איתך היום. את היום הולדת שלי. יום הולדת? יש לך יום הולדת? כן, אבל שטויות. גם ככה אני לא כזה אוהבת ימי הולדת. למה לא אמרת לי? כי זה שטויות, לך כבר. אני אתקתק את הדברים בבית ואז אני חוזר ואנחנו נעשה לך מסיבת הפתעה. אבל אל תגלי לעצמך, טוב? אני מטומטמת שאני רוצה להיות איתך כל הזמן. כן. אבל זה כיף לי שמישהי רוצה להיות איתי. כל הזמן אני לא רגיל לזה כל כך. אני יכול להתרגל לזה. את יכולה להגיד לי את זה שוב, זה כיף לי שקורא את זה. כל הזמן רוצה להיות איתך.